היי, אני ממש ממש שמחה שאת פה. אני מעריכה את זה שאת כאן לעשות עבודה, וגם אם עוד ייקח לך זמן עד שתפתחי את המדריך, הכל בסדר, את עכשיו מתחילה, וכבר כל הכבוד שאת בכלל בכוונה ורוצה. מה שאנחנו הולכות לעשות זה שיהיו לך עכשיו כמה מדריכים, אני אסביר גם את המדריך, גם נשלח אלייך קובץ אקסל, ובעצם אנחנו רגע עושות סדר. אני מאוד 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 מאמינה בסדר הזה, כי הוא נתן לי הרבה פעמים בחיים תחושה של שקט ושלווה, כי גם אם יש פערים, פתאום אני יודעת מול מה אני עובדת, זה כבר לא קולות בראש שלי, שאני מספרת לעצמי סיפורים, או שאני מפחידה את עצמי, או שאני להפך לא מחוברת למציאות, אני או האנשים שפגשתי בדרך שזה קרה להם, מפה אנחנו יוצאות ומסתכלות על המציאות כמו שהיא, אין צורך לייפות אותה, אין צורך להרע, פשוט זה המצב, וממנו מתחילים לעבוד. ובשביל זה אנחנו עושות את העבודה כאן. צירפתי פה איזושהי תמונה מהשבת האחרונה, כי אני נמצאת במקום כרגע שהסתיו בו מטריף, וזה גרם לי ממש לחשוב על השלכת, ואיך יש התחדשות בטבע כל הזמן, וזה נותן לי באופן אישי תקווה, ההתחדשות הזאת, שלא משנה מה קורה, תמיד בסוף מתחלפות העונות, ויש צמיחה, וגם אני רואה את היופי המטריף שקורה פה, של העלים הנושרים, ואיך כל הסביבה נהיית חומה, ויודעת שעוד מעט יבצבץ פה גם ירוק, ותהיה פה צמיחה והתחדשות, וזה עכשיו אבל יקרה בתוך האדמה, עוד לא יהיו לזה תוצאות, עוד לא נראה את זה בחוץ, וזה מה שגם יקרה אצלך עכשיו, אוקיי? אנחנו לא מבטיחות פה איזה שהם ניסים ונפלאות. עכשיו אנחנו בהתקדמות, אנחנו מתחילות, ומכאן יש תנועה של התקדמות, וזה יכול להיות שזה הזמן שלך קצת כמו חורף, להתכנס, לעשות קצת עבודה, בהתחלה הכל צומח בתוך האדמה, ובהמשך ינצו הניצנים, יפרחו פרחים, והמאמצים יישאו פרי. עכשיו אנחנו מתחילות, בהצלחה.